בוקר טוב, יום רביעי היום. אני עכשיו בדרך לאסוף את מיה, היום ירד גשם, הכל רטוב, לקחתי איתי מגפיים, ככה בעצם מיה תוכל לקפוץ קצת בשלוליות וכאלה בדרך מהגן, ואז אמא שלי תבוא. אני גם ערכתי את הווידאו של הבית של אייל גולן, אני אסיים את זה היום אולי בתקווה. זהו, אז יאללה, התחלנו. אפורים, נכון. את יודעת מה עוד יש היום? כן. מה היה היום? היה גשם. הגשם? נכון. ומה הגשם משאיר? טיפות המים. גשם עושה טיפות מים, נכון. טיפטף. ומה נשאר אחרי זה? יש שאלות. שלוליות? כן. ראית אותם? אבא, נכון. שלולית גדולה. וואו, שלולית גדולה. לא להיכנס. שלולית גדולה. לא להיכנס. לא להיכנס. מה הביא לך? מי קנה אותו? הגפיים! נכון. היה כיף בשלולית? כן. אהב לקפוץ במים? כן, אהב לקפוץ במים. אבל הידיים שלך עכשיו רטובות וגם המכנסיים, נכון? לא רק כאן. עכשיו מהדברים שאנשים זורקים החוצה אשכרה, זרקו את האול הזה, זה אול איקאה כזה של הרכבה תוך כמה שניות. שגולקין מצא, היה עליו רק טיפה טוש, הנה נשאר עוד טיפה פה. וזהו, וזה כמו חדש כאילו. זה מעולה לבחוץ והכל, וגם הביתה אפילו לפתוח אותו. אני מנסה את הקבל קאם, את הדבר הזה שמנסע עם הגופרו 9 ולראות איך זה יוצא עם ההייפרלאפס במצב הורייזון לבל, זאת אומרת גם כשהדבר הזה מתנדנד זה יהיה בסדר כי יש עד 45 מעלות, זה בעצם מייצב, ונראה איך זה יצא. אז יאללה, טורטיות מקסיקניות ענקיות גדולות עם אורז, בשר ותבלינים, אפילו יש פה הרמונים. בוא נאכל. אהלן, טוב, אני עכשיו בדרך פה לפגישה מאחורי הבית בברנרד, מי שמכיר בראשון, מקום סופר מגניב, מלא כרכים מעולים ובירות מעולות. אני הולך לצלם להם איזה כמה סרטונים ועכשיו הולכים להיפגש, אז יאללה. אחלה פגישה, ממש מוצלחת, אנחנו על אותו וייב לגמרי, וזהו, נצא לדרך, נתחיל לעשות דברים קבועים אפילו. איזה תאורה, איזה תאורה. אז יאללה, מקווה שנהנתם ונתראה מחר, ביי.